יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר, אבל מי לא שמע על האומץ של רן? הוא הכי מהיר בחול, הוא הכי חזק בגן, אבל יש לו סוד אחד שפחד הוא לגלות, שהוא כל כך מאוהב באחת הילדות. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן יש הרבה חבורות,